אני ממש זוכרת את הפעם הראשונה שבה נושא המשקל שלי התחיל להיות עניין בשבילי. הייתי בת 12, וזה לא התחיל בגללי. זה היה בסיום כיתה ו' כשהמורה יונה, שמאוד אהבתי, שמה לי יד על הבטן, ואמרה לי להכניס אותה ולהתיישר. מאוד נעלבתי. והרגשתי קצת מושפלת מול שאר התלמידים, כי הבנתי שהיא בעצם אומרת שאני שמנה, ושהבטן שלי גדולה מדי. עד אז לא שמתי לב בכלל ליציבה שלי ולכך שאני מרפה את הבטן ולא מכניסה אותה פנימה, כי זה לא הפריע לי. בכלל לא הייתי מודעת למראה שלי ולמשקל שלי, ואכלתי הכל. ממתקים, ירקות, פירות, שניצלים וצ'יפס שמאוד אהבתי. אני זוכרת שבימי שישי הייתי יושבת עם אחותי והיינו מחזיקות צלחת גדולה, גדושה בצ'יפס, וצופות בתוכנית זהו זה. כשהייתי בת 13, ביקרנו אצל אחותי בארצות הברית. עליתי 8 קילו כי טחנתי המבורגרים בלי סוף. גיליתי את גבינת הפילדלפיה, השמנה והטעימה ואת חמאת הבוטנים האמריקאית, שלא הייתה אז בארץ. והפתרון לעלייה במשקל היה קל. קניתי מכנסיים חדשים. ובזה נגמר העניין. בגיל 14, אחות בית ספר שקלה כל אחד מהתלמידים. וכשאני עליתי להישקל, היא אמרה, 1.4. נבהלתי, כי חשבתי שהמשקל שלי נורא גבוה, אז שאלתי, 64? והיא אמרה, לא, 54. וכשהתחילו מחמאות מתלמידים שרזיתי מאוד ושאני נראית טוב, זה היה לי מאוד נעים. התחלתי לשים לב מה וכמה אני אוכלת בידיעה שלהיות רזה זה יפה. מכאן זה התחיל להתגלגל והגעתי למצב קיצוני שאכלתי תפוח עץ או 2 ביום וזהו. הייתי מתעלפת כי לא היו לי אנרגיות, הייתי קמה מישיבה ולחץ הדם שלי היה צונח ובום, אני על הרצפה. בימים שהצלחתי לא לאכול ולנצח את הרעב, הייתי שוכבת במיטה בלילה ומניחה יד על הבטן, ואם היא הייתה שטוחה, הרגשתי ניצחון ושמחה. ואפילו בספר המחזור של סיום החטיבה, שמו תמונה שלי וציירו תפוח. כשהתגייסתי לצבא שקלתי 51 קילו, 2 קילו מעל משקל המינימום שהיה 49. במהלך השירות עברתי תאונת דרכים שממנה ניצלתי בנס, אבל הכניסה אותי לדיכאון ועליתי 10 קילו. איבוד השליטה דיכא אותי עוד יותר, ורק לקראת סוף השירות, כשקיבלתי תמיכה פסיכולוגית, הרגשתי טוב יותר, והצלחתי לרדת במשקל. באוניברסיטה הייתה לי שוב מין פאזה דיכאונית חרדתית כזאת, שגרמה לי לרדת במשקל באופן קיצוני. חברות אמרו לי שהן מאוד דואגות, שאני רזה מדי. אבל זה שאמרו לי שאני רזה, רק דרבן אותי לרדת עוד במשקל. רציתי להיות מאוד רזה. זה יפה בעיניי. אהבתי את ההרגשה של הניצחון. אהבתי את ההתייחסות ואת זה שאמרו לי שאני רזה, כי אני בכלל לא הרגשתי ככה. אכלתי די רגיל, אבל הייתי יוצאת להליכות מהירות כדי לשרוף קלוריות. מרוב התמודדות עם האוכל נכנסתי לתקופות של דיכאון ומחשבות אובדניות, ואז, בגיל 27, נכנסתי לאשפוז בבית חולים פסיכיאטרי, שבמהלכו אכלתי כמויות עצומות של ממתקים. והפכתי לבולמית. לא, אני איבדתי שליטה, עליתי ל-83 קילו, והרגשתי גועל מעצמי. אני לא זוכרת מתי עברתי מאכילה מועטה לבליסה ובחזרה, אבל לקראת סוף האשפוז, שוב נבהלתי מהמשקל וירדתי באופן קיצוני. בגיל 30 הגעתי לשיא הרזון, 42 קילו. אושפזתי שוב, והפעם על רקע אנורקטי. אני זוכרת שהייתי שבוע במיון הפסיכיאטרי, ואז העבירו אותי למחלקה. זה היה שישי בערב, ולקראת הארוחה אמרתי לאח התורן שאני לא אוכלת ארוחה גדולה, בטח לא בשר ובטח לא בערב. הוא דיבר עם הרופאה התורנית, והיא אמרה לו שייתן לי פרוסת חלב וגבינה, מלפפון ועגבניה. אבל לא הייתי מסוגלת לאכול. אז הוא איים עליי שישימו לי זונדה. אכלתי חצי פרוסת חלב וחצי מלפפון.
והרופאה ויתרה לי. ואמרה שזה בסדר. אומרים, אומרים שיש קשר הדוק בין הפרעות אכילה לתקיפות מיניות בילדות, וגם אני עברתי כמה וכמה תקיפות. לא הטרדות, תקיפות. גם מהשומר בגן, וגם מילדים בבית הספר, כשקבוצה שלמה מסתכלת, ואיש לא עוצר זאת. למחרת באשפוז התחילו לתת לי לשתות אינשור. אינשור זה משקה שמכיל ויטמינים ומינרלים והמון קלוריות. שתיתי את זה 3 פעמים ביום, כי בקושי אכלתי. וזה היה עיקר האוכל. לעומת רוב האנשים ששותים את זה ולא אוהבים את זה בכלל, את הטעם, לי זה היה טעים. לא, זה היה טעים כמו מילצ'יק וניל, סמיך וקר, וגם היה לי קל לבלוע בניגוד לאוכל מוצק. אבל זה היה משמין. וזה ממש ביאס אותי. אני זוכרת שהמטפלת בתנועה באה לבקר אותי, וראתה שהפיג'מה הכי קטנה שנתנו לי תלויה עליי כמו על איזה דחליל. היא פשוט התחילה לצעוק עליי מבעלה. תראי מה עשית לעצמך. נבהלתי מהבעלה שלה ומהתוקפנות ואובדן השליטה. אחותי הביאה לי לבית חולים קופסת ממתקים ענקית. עובדת סוציאלית שטיפלה בי אמרה לי שנים אחר כך שהיא בחיים שלה לא ראתה כמות כזאת של ממתקים. ואני בכל זאת פחדתי שהם ייגמרו ורציתי יותר. אז עוד לפני שסיימתי אותם, השפלתי את עצמי וביקשתי מהאנשים שיקנו לי מהגזלן שמחוץ לבית חולים חלבות, שאני מאוד אוהבת, כי אסור היה לי לצאת עדיין. כל יום אכלתי לפחות 200 גרם חלבות והמון שוקולדים, והמשכתי גם אחרי שהשתחררתי מהאשפוז. ככה לאט לאט עליתי במשקל, עד שהגעתי ל-120 קילו. ביום הנישואים ה-50 של ההורים שלי טיילנו בחול, ובגלל המשקל היה לי קשה ללכת. התנשפתי, והרגשתי שאני מעכבת את כולם ומכעיסה אותם. הרגשתי ממש רע עם עצמי. אז בגיל 41, שוקלת 120 קילו, ואחרי שלא הצלחתי לעמוד בשום דיאטה, עשיתי ניתוח בריאטרי, שרוול, והורדתי 60 קילו. הרגשתי מצוין. אחרי כל כך הרבה שנים, אנשים שוב החמיאו לי על הרזון, והיה לי אפילו את האומץ לפרסם בוויינט כתבה על עצמי, עם תמונות של לפני ואחרי. הרבה זמן החזקתי את המשקל הזה. ואז לאט לאט עליתי שוב. בשנה האחרונה עוד פעם חזר הרצון לרדת מהר. והתחלתי לא לאכול כמעט ולהקיא. הכיתי כל יום אולי 5 פעמים. וירדתי בזמן מאוד מאוד קצר 13 קילו. מצד אחד כעסתי מאוד על זה שהמשפחה שלי, החברים והמטפלים לא הבינו שאני שוב בסחרחרה הזאת עם ההתנהלות שלי עם האוכל. אבל מצד שני, כשהם סוף סוף הבינו, הרגשתי שהם מונעים ממני לעשות משהו שאני מאוד רוצה. משאלה פשוטה של מטפלת, כמה עוד את רוצה לרדת במשקל, ואיך תדעי מתי להפסיק? ותשובה לא שגרתית שלי שאמרתי שדווקא אינשור מאוד טעים לי, היא הבינה שאני מכוונת לתקופה של אכילה מועטה והקאות כדי לרדת מהר והרבה במשקל. אישית, לא הייתה לי שום בעיה עם זה כי הצלחתי להוריד במשקל, אבל בלחץ של מטפלים התחלתי ללכת לדיאטנית להפרעות אכילה. הם ניסו לגרום לי להבין שזו לא דרך בריאה לרדת במשקל. אז הפסקתי להקיא, וזה היה הכי חשוב לכולם, אבל לא לי. התחלתי לעלות שוב במשקל בלי שליטה, ולצערי, אני לא מצליחה להפסיק את המגמה הזאת. עכשיו אני מפחדת שאני לא אצליח לעצור, ולא אוכל להתמודד עם המספר הזה. 100 קילו. 100 קילו. אני בחרדה שאני אעבור אותם, ואני לא אוכל לשאת את זה.